ילך לכלא עוד כמה שעות, איך את מצפה שהוא יתנהג? כמו בן אדם שמפחד, זה. וואלה נטי? הוא מפחד. תאמיני לי שהוא מפחד. אני פשוט לא רוצה שהוא יפגע בעצמו. תשגיח לי עליו? אני לא מרגישה שהוא רוצה אותי פה יותר. למה שהוא לא ירצה אותך? ראית איך הוא מסתכל עליי בזמן האחרון? כאילו הוא לא בוטח בי. יש לו סיבה לא לבטוח בך? טוב, אני זזה הביתה. תשגיח לי עליו? בסדר, הבנתי. היי, אתה בסדר? איך הוא היה יכול לעשות לי את זה? לזרוק ככה הכל לעזאזל. אני חבר שלו מהגן. ומה אני עושה לעצור אותו? מה אני אומר לו? כלום, אף מילה. את יודעת? עוד בתיכון כשהוא רק התחיל למכור גראס. גם אז לא אמרתי לו כלום. כולם דיברו על איך שהם מתארגנים אצל מני, כולם, וידעתי שעולו עליו, ואני ידעתי. ועדיין לא אמרתי כלום. וב10 שנים האחרונות אני ראיתי איך הוא שוקע בזה יותר ויותר. והחברים הזונות האלה שהוא היה מסתובב איתם, פעם אחת אני אמרתי לו, מני תפסיק עם זה, זה מסוכן, כדאי לך להיזהר. כלום. פשוט ישבתי בצד וראיתי איך הוא הורס לעצמו את החיים. פשוט ישבתי ונתתי לו. וגם את. שנינו. כולנו. נו, בחייך. אתה יודע איזה עקשן מני. אני אמרתי לו שיפסיק עם השטויות האלה איזה 100 פעם. באמת? זה היה לפני או אחרי שעברת לגור אצלו? אוי נו, בוא לא נתחיל עם זה גם היום. לפני או אחרי שהוא קנה לך את השרשרת פלטינה ההיא? תרגיע. ועל הדירה מי שילם? ועל הסמלה ועל הגילי קרטיה שלך? איך הוא נראה לך הוא שילם? הכל מומן בכסף של התמכרות של אנשים אחרים. די! שניכם טסתם לאירופה, מחלקה ראשונה. בחיים שלך לא ראית מטוס לפני שפגשת אותו בכלל, את אמרת לו להפסיק? זין. רד ממני, טוב? כי ידעת טוב מאוד מההתחלה מה את עושה כשיצאת איתו. בחיים שלך לא עבדת, חיית לך כמו מלכה. חלק אמרת לו להפסיק. מותק, גם אתה לא תליד שכולה תכלת. אתה בתור חבר שלו, אתה גם ישבת שם. אתה לא אמרת לו מילה וזאת אשמתי? אני הזונה? אני לא לקחתי ממנו שקל, אפילו לא פעם אחת. תגיד לי, כמה זמן אתה מרגיש ככה, אה? כמה זמן? חשבתי שאני באה לדבר עם חבר שלי, פרי פה. לפני רגע היית חבר שלי. מה קרה, אתה שיכור? תגיד לי שאתה שיכור ואתה לא יודע מה יוצא לך מהפה. כפרה, אני מבאר שבע. זה לא מדגדג לי את השערות של החריץ שבתחת, אני מודע לכל מילה שעפה לי מהפה. בעוד 10 שנים אני אהיה בשער של הכלא מחכה. ואת איפה תהי? את תהי נשואה לכסף, נכון או לא? נכון או לא? מה יש לך? אתה מנסה להוציא אותי הרע? סבבה, אני הרע. כל מה שאני אומר זה שאת ידעת איפה הוא מחביא את הכסף. את גם ידעת איפה הוא מחביא את הסמים, נכון? מה אתה מנסה להגיד? אה? למה אתה רומז? איזה לרמוז בראש שלך, את יודעת טוב מאוד למה אני מתכוון. אני אמרתי למני כשהוא רק הכיר אותך, אבל הוא לא הקשיב. כבר אז אני אמרתי לו, מני, עזוב אותך ממנה. אתה לא רואה שהיא סתם זונה בלונדינית? כל מה שמשחק אצלה זה רק הכסף.